שמונה אנשים בקהוט. עוד מישהו מנסה לי עכשיו להירשם? שנתחיל? אוקיי, אז אנחנו מתחילים. חזרה לשבוע 4. מוכנים? יש 5 שאלות. איזה מודל למדתם איתי בשיעור? האם זה המיכאלס נטן קינטיקס? האם זה הפולני הסורפשן איזוטרם? לנגמיר איזוטרם או לנור בורק? לא, זה למדתם, את המיכאלס נטן למדתם בשיעור עם דורון. נכון, איתי למדתם את לנגמיר איזוטרם. כל הכבוד, אלון. ונמשיך לשאלה הבאה. Is the figure correct? האם השרטוט תרשים הנ"ל... דיסטיאציה, סטי-סטי, דיסטיאציה, על פי המשוואות האלה. נכון מאוד, יש לנו תהליך של אסוציאציה עם המשוואות הקינטיקה, מצב של סטדי סטייט ומצב של דיסוציאציה. ויש לנו דיימת אלון מקום ראשון ואחריו ניר. אז בואו נמשיך, שאלה מספר 3. איזה סוג גרף זה? פולני עצור שני יותר, מיכאל סמנטן, לנגמיר יותר, או לינאו ברק. כל הכבוד. אלון נשרף. שאלה 4. What type of enzyme inhibition is shown in the graph? איזה סוג של enzyme inhibition? אולימפיק, קומפטטיב, נון קומפטטיב, או לנגמיר אינפוטישן? נכון מאוד, יש לנו פה עיכוב קומפטטיבי. שאלה הבאה. תמיר נשרף. אוקיי. עכשיו, מוכנים? שאלה אחרונה, הכל פתוח. וואו, זה... הכל צמוד. מוכנים? מי שעונה ראשון גם מקבל הרבה יותר נקודות. אז מתחילים. האם הפיגר הזה קורקט? נכון. התשובה הנכונה שלא. האמת שזה היה אמור להגיע לפני השאלה הקודמת, אבל למה הוא לא נכון? כי הפעם הסתכלנו על המשוואות ו... זאת בעצם משוואת ה... משוואת הסטדי סטייט. זאת משוואת האסוציאציה. אז הם החליפו ביניהם מקומות. אוקיי, אז על הפודיום, מקום שלישי. אלון, יורפת הפינה ו-16 נקודות משוביל רוב הזמן. אחר כך נשנית תמיר, ומקום ראשון, מי כתף את המקום הראשון ברגע האחרון? אוקיי, בוקר טוב לכולם, מה שלומכם?
מצוין. כמו שאתם רואים, השדרגנו פה בזום, מי שמסתכל על הרשימה של הפרטיסיפנטס, יש לכם עכשיו למטה לנו תשובה, yes, no, go slower, go faster, קפה, מחיאת כפיים, הפסקה. אז אני ממליץ לכולם להשתמש בלחצנים האלה. להזכירכם, מי שרוצה לשאול שאלה, יכול להרים את היד. יפה מאוד, ניר. יכול להרים את היד. איך נעשה את זה? יש פה, נכון, רגע, יש פה. Raise hand. רגע, אז ה-raise hand נעלם. אז בואו נגיד ש... יש את ה-raise hand. איפה? בשורה של כל האימוג'ים החדשים האלה. אוקיי. אז לי אין את זה. טוב. הגיוני שלכם יש את זה. אז למה? לי אין, נכון. אוקיי, בסדר גמור. מצוין. אז אפשר להתחיל. אז... אוקיי. אז מי שרוצה לשאול שאלה, בכל שלב מוזמן להרים יד, מוזמן להגיד go faster, go slower וכדומה. אז לפני שנתחיל, רציתי קצת לשאול אתכם שאלה, חלקכם אולי מכירים את זה, ומי שמכיר את זה אז יכול לחכות עם התשובה רגע. אז אני רציתי לחשוף אתכם פה מאמר שהיה עוד ב-1800, על ידי בחור שנקרא אלכסנדר וולטה. בחור אנונימי, עשה הרבה מאוד מחקר באותה תקופה בנושא של חומרים וקצת ביו-אלקטרוכימיה, והוא לקח בעצם ערימה של מכלים דליים, מילא אותם ככה במים שערבב עם מלח בישול, ולקח בצד אחד לוחית ארגנטיום, מה שנקרא לוחית עשויה מכסף, צד שני לוחית עשויה מאבץ, זינק, חיבר אותם בקבל, ובעצם בא וחיבר אותם בטור אחד אחרי השני עם קבל. אמר, לא יודע איך הוא הגיע לרעיון הזה, אבל אמר, יאללה, בואו ננסה את זה. הכי טוב לנסות. עכשיו, אותו וולטה, בוא נגיד שעד אז לא היה ידוע מה זה זרם חשמלי, מה זה חשמל, 1800, עוד עבדו עם נורות. והשאלה שלי, תחשבו אתם, שאתם עכשיו, אותה או אלכסנדר וולטה, אתם העוזרים של וולטה, נמצאים ככה בבית, בית סקפני חשוך עם נר אחד עובד, ואלכסנדר אומר לכם, רגע, בנינו פה את כל הדבר הזה, איך עכשיו, מה אנחנו, איך עכשיו נבוא ולמדוד זרם חשמלי? האם יש הצעות מהקהל, רעיונות, להרים יד ואני אתן, ואז תדברו. שאלה לקהל, זה אתם. איך אותו וולטה מדד זרם מאותה מערכת? אז תמיר אומר עם הלשון, מה הכוונה? לקח אותך בתור עוזר ושם את הלשון בתוך המים? כן, בתיה. שומע אותי? שומעים אותי? כן. אני לא בטוחה, אבל אולי לפי הקצב של ההתגבשות של המלח, או היפרדות שלו, או התמססות שלו. אז הוא בעצם מסתכל על התמיסה, את אומרת, ואמר, אופט, ברגע שתראו פה יצירה של מלחים,
ששוקים כן. על תחתית ה... אוקיי, מעניין. אפשרות אחת, איזה עוד אפשרויות? לשים מנורה ולראות מה העוצמה של התורה. פנטסטי, אבל מאיפה תביא מנורה? את התקופה האלה שומעת, לא היה עד נורות, עוד לא היה חשמל. עוד רעיונות, היה פה את הרעיון של תמיר שאמר עם הלשון כמו שעושה מסועלה. שאלה איפה לשים את הלשון? פה. אז ככם, חיברתם פה מספר מתכות, אחד אחרי השני עם קבל, ובסוף יש לכם שתי דליים עם נוזל בתוכו, חוברים בטור. אז אתם העוזרים של וולטה, והוא אומר לכם, בואו תעזרו לי שנייה, תבדקו שניהם המים חמים בצד אחד, ותראו במים באמת באותו חום בצד שנייה. ואז אתם מכסים את האצבעות ובום, מקבלים זרם. כלומר, בעצם וולטה עבד עליכם, ומה שהוא בעצם ניסה לעשות זה לראות האם עם האצבעות, כשהוא שם את האצבע, את כף היד, בשתי הדליים החיצוניים, הוא בעצם סגר מעגל, וברגע שסוגרים מעגל, מתחיל לזרום זרם, כמובן הוא לא ידע את זה, וקיבל מעבר של זרם. אז הכל היה טוב ויפה, הוא בעצם התלהב, אמר, וואו, משהו פה קרה? איך אני מרגיש את ההקצות את זה? הוא כמובן לא ידע שזה זרם חשמלי, כי עוד לא ידעו אז כלום. ואז הוא התחיל לשחק עם ההקצות הזה. ובשלב מסוים הוא הוריד את ה... רגע. הוא הוריד את, ה... את כמות הדליים, עד שנשאר בעצם עם שני דליים ועם כסף ואבץ אחד. בשלב הזה הוא שם את האצבעות שלו, את הידיים, או את הידיים שלכם, בתוך שתי הדליים, ולא הרגשתם כלום. אמרתם, אה, איזה מזל, הכל טוב ויפה. אבל לא, אז הוא אמר, רגע. אולי יש אפשרות אחרת, אולי כן זורם זרם או אותו הקצוץ, אבל אנחנו לא מספיק מרגישים אותו. עם האצבעות. איך לדעתכם אפשר לעזור לוולטה בשביל לבדוק אם הטענה הזאת היא בעצם נכונה? אם עדיין זורם זרם, אם עדיין יש הקצוץ, רק שאנחנו לא ממש מרגישים אותו. כן, מוזמנים? לנסות על בעלי חיים קטנים, לראות אם הם סובלים מזה. אוקיי, אז לעשות את בעלי, ניר אמר לעשות בעלי חיים, לראות אם סובלים מזה, בהחלט אפשרי. בוא נגיד ככה שלא היה לו, לא היה לו לקבל תגובה מאיך אתה בעצם יודע אם חיה סובלת מזה או לא, זה יכול להיות קצת בעייתי. רק בואו, מי שרוצה לנו תירים את היד פעם בה, כן, בתיה. אני חושבת שאולי להגדיל את הכמות תמיסה, להגדיל את כמות התמיסה, ועד בעצם להגיש יותר את ההקצוץ, זה יכול להיות שרית דווקא, הגדלת כמות התמיסה דווקא תקטין את כמות ההקצוץ, אבל זה בהחלט יכול להיות כיוון מעניין. או להגדיל את ה... כי אני מניחה שזה פשוט כמו אותה אלקטרוכימי כזה, אם זה עדיין מתמיסה של מלח, אז אולי להגדיל את... הכמות של אחת מהמתכות, נגיד אולי להגדיל את הקתודה או משהו, כדי שהזרם יהיה חזק יותר. אוקיי, אז... התכוונת איך... לא משנה, אני לא בכיוון. לא, לא, הגדלת המתכת, גודל המתכת בהחלט הגדיל את הזרם, את הזרם שתרגישו. בזמנו לא היה את הדבר, בוא נגיד, ההנחה היא שאנחנו נשארים באותה מערכת, ואני מציע לכם בעצם לחשוב על מערכת המדידה. מערכת המדידה במהלך, בתהליך הזה הוא מה? מי הוא מערכת המדידה? איך אתם יודעים שיש שזורם זרם? מה האות הנמדד? הרגשה בלשון?
האות הנמדד היא הרגשה, במקרה הזה הרגשה בידיים. כלומר, אתם המתמר במקרה הזה, ואות הנמדד זה עוצמת רעש. עכשיו, אני רק בשביל שנעשה את זה בצורה מסודרת, פעם אני מבקש שנעשה הרמת יד והכל, כדי שלא שיהיה יותר מסודר. אז אוקיי, אז יש לנו בעצם, אתם מי שמרגישים את ההקצוץ, אתם לא מרגישים את ההקצוץ. איך אתם יכולים לשפר את היכולת להרגיש הקצוצים קטנים מאוד? כן, ניר. להרטיב את היד? היד שלך בכל מקרה מורטבת בתוכו. לפני שאני שם את זה, שתהיה יותר מוליכה. אוקיי, אז אפשר בעצם אומר שתהיה יותר מוליכה. זה אולי לעשות את ג'לים מסוימים על היד, יגרמו להם להיות יותר מוליכים, כי בעצם בכל מקרה בתוך התמיסה. עוד רעיונות. כן, אלון. להיות יחפים בזמן שאתה דוחף את היד לתוך הדלי. אוקיי, אתה אומר את זה מניסיון בטח. להיות יחפים יכול לעזור, אבל אני בעצם חושב על כיוון אחר. למה דווקא לשים ידיים? האם יש אזורים בגוף שהם יותר רגישים להקצוצים מאשר הידיים? מה אתם אומרים? תמיר אומר הלשון. אוקיי. אז הלשון בהחלט זה נקודה שהיא הרבה יותר רגישה. במקרה הזה, אין לנו אפשרות לשים את הלשון בשתי המקומות. ומה שהוא עשה, וולטה, הוא דווקא הלך לכיוון אחר, והוא חיבר בעצם קבלים שיוצאים החוצה, אמר לכם בואו רגע, ושם לכם את הקבלים, את הרודים, הגלילים שחוברים לקבלים, הוא שם באוזניים. ואז הוא הרגיש, הוא הרגיש את ההקצוץ, יותר נכון הרגיש הלם גדול, הלם הבזק, הוא מתאר את זה בתור הבזק, שלאחריו הוא הרגיש בחילה, וכמובן שהוא לא חזר על הניסוי הזה, אחרת זה היה באמת עוצה לנו את התפתחות גילוי החשמל. אז מה בעצם עשה וולטה? מה בעצם הוא, אם הוא המתמר, נכון, הוא מתמיר את הנוכחות של הזרם החשמלי לאות נמדד, שזה אות הכאב או ההרגשה של הכאב שהוא מרגיש. מה הוא עשה בכך שהוא החליף את הידיים באוזניים? במונחים של ביוסנסור, במונחים שלבדנו עד עכשיו. כן, אלון. העלה את הרגישות. העלה את הרגישות, נכון מאוד. מה שבעצם הוא עשה, אנו, אם עד עכשיו היה עוד, נגיד, מארבע דליים, האות היה חזק, ברגע שירדנו לשני טלאים, בעצם האות ירד. כלומר, ההרגשה שאנחנו צריכים להתמיר היא הרבה יותר נמוכה, ולכן, במקרה הזה, להרגיש את זה עם הידיים, המערכת המדידה שלנו לא מספיק מדויקת, לא מספיק רגישה. כלומר, הביוסנסור שלנו לא מספיק רגיש, ולכן הוא שינה את המערכת למערכת יותר רגישה, שיכולה להרגיש הקצוצים מאוד נמוכים, שזה, במקרה הזה, זה האוזניים, אבל הוא לא בחר נכון את הביוסנסור שלו, כי הוא היה רגיש מדי. הוא לא יכול למדוד בעצם, אולי בשלב הלינארי של הרגישות, אלא היה כבר בסטורציה, ולכן היה צריך לחפש מערכת אחרת שאולי תהיה פחות רגישה בשביל לחוש את אותם הקצוצים. שאלות לגבי החלק הזה. אוקיי. אז היום אנחנו מגיעים ליחידה מספר 5, יחידה
אחרי ששבוע שעבר נכנסנו קצת לתהליכים מולקולריים, איך אפשר להבין מה קרה ברמה המולקולרית, בפני שטח המתמר, במקרה של קישורים ותהליכים, תהליכי מעברי, תהליכי קצב בפני שטח החיישה, המתמר. היום אנחנו ניכנס לחלק ראשון מתוך שתי יחידות, שאנחנו בואו נתמקד במתמרים אלקטרוכימיים, מסוג אחד של סוג אלקטרוכימיים, קצת נבין את הבסיס של אלקטרוכימיה בשבוע הזה, ושבוע הבא נדבר יותר על, לעבור על דוגמאות ומערכות אלקטרוכימיות. אז אנחנו נלמד למה עוד מתקבל אותו זרם ממעבר... בעצם בערך כאשר אנחנו שמים שתי מתכות ביחד, מה גורם באמת ברמה המולקולרית למעבר של אותם זרמים. ונדבר על מה זה מהמולקולות חמצון חיזור, בעצם מה יכול לגרום לאותם מעברים של אלקטרונים, איך הם נגרמים, ונדבר על דבר שנקרא תא אלקטרוכימי כדי להבין את החלקים באותה מערכת שגורמת למעבר אלקטרוני. עכשיו, אורן, יש פה, אתה רואה שאתה שואל לגבי סיורים, אז אני אתייחס לזה בהפסקה. אם אני שוכח, תזכירו לי, כי אני לא רוצה לעצור את הרצף. אוקיי. חמצון חיזור, או oxidation reduction, מה שנקרא redox. קצת חזרה, כולכם על כימיה, מה שלמדתם, כאשר אנחנו מדברים על מספר החמצון, רמת החמצון של מולקולה מסוימת, שמוסרת אלקטרון למולקולה, בעצם מוסרת אלקטרון או מקבלת אלקטרון ועוברת שלב או עוברת רמה ברמת החמצון שלה. כלומר, יש לנו איזושהי מולקולה A מינוס, כלומר, מולקולה עם אלקטרון עודף, שהיא נמצאת במצב ה-reduced, מצב המחוזר, וכאשר יש לנו A עצמו בלי אותו אלקטרון, הוא במצב המחומצן, כלומר, איבד את אותו אלקטרון. וכאשר אנחנו מגדירים תהליך חיזור, זה כאשר אותה מולקולה במצב המחומצן A מקבלת אלקטרון ועוברת להיות A מינוס, כלומר המצב המחוזר, ותהליך חמצון, oxidation, זה התהליך ההפוך שאותה מולקולה שנמצאת במצב המחוזר מאבדת אלקטרון והופכת להיות A במצב המחומצן ועוד אלקטרון. עכשיו, כאשר אנחנו מסתכלים איזשהו במערכת מסוימת שמכילה גם את הצורה המחומצן ואת זה גם הצורה המחוזרת, בסופו של דבר הכמות שכל אחד מהם, כי יש לנו הרי תהליכים שגם הולכים קדימה וגם כאלה שהולכים אחורה, יהיה איזשהו מצב שיווי משקל שיתקבל כתוצאה מיחס לאותם ריכוזים, מצב מחומצן, מצב מחוצר, ואותו שיווי משקל כמובן, כמו שראינו, תלוי בכל מיני פרמטרים שונים, כמו טמפרטורה, כמו לחץ וכדומה. שאלות לגבי השקופית הזאת? אוקיי. אז אני קצת אחזור על התהליך הזה. אם יש לנו מולקולות שמצב מחוזר, שזה ה-A מינוס, או המולקולה מצב מחומצן, שזה ה-A, כלומר, הצורה של המולקולה בנוכחות האלקטרון, שזה מצב מחוזר, או המולקולה בהיעדר אלקטרון, והגדרנו פה תהליך חיזור, שהמולקולה מקבלת אלקטרון, הופכת להיות מצב מחוזר, ותהליך חמצון, שהוא התהליך ההפוך, אותה המולקולה במצב מחוזר, מאבדת אלקטרון, הופכת להיות מצב מחומצן.
עד עכשיו דיברנו על סוג אחד של מולקולה, מולקולה A, שיש לה צורה מחומצנת וצורה מחוזרת. עכשיו נדבר על תהליך שהוא קאפלד, בעצם תהליך מחובר ביחד עם עוד מולקולה אחרת שעוברת תהליך גם כן חמצון חיזור. כי בסופו של דבר חמצון חיזור, אם מולקולה מסוימת מקבלת אלקטרון, הופכת מצב מחוזר, היא צריכה לקבל את האלקטרון מאיפשהו. והמקור שהוא מקבל את האלקטרון זה ממולקולה אחרת שעוברת תהליך חמצון. אז בואו נסתכל מה קורה במערכת הזאת. יש לנו שתי מולקולות, A ו-B, יש לנו A ו-B, כאשר A, מצב החומצן שלה, היא מקבלת אלקטרון והופכת להיות A מינוס, כלומר למצב המחוזר, היא עוברת תהליך חיזור, ו-B, היא במצב המחוזר שלה, היא מאבדת אלקטרון והופכת להיות מצב המחומצן. ואז אותו אלקטרון ש-B איבדה, הוא ישמש עבור ה-A, עבור חיזור, תהליך החיזור של המצב המחומצן של A. וסך הכל התהליך עצמו, אנחנו כותבים אותו, סוכמים את שני הצדדים, מקבלים A ועוד B, הופך להיות A מינוס ועוד B פלוס, כאשר האלקטרון עובר מה-B ל-A. וזה תהליך חמצון חיזור, רדוקס, כאשר B הוא התורם של האלקטרון ו-A הוא זה שמקבל את האלקטרון. שאלות על השקופית הזאת. כמובן, אם זה מהר מדי או לאט מדי, או שאתם רוצים להוסיף כל מיני תגובות, זה מאוד יעזור לי להבין איפה אתם נמצאים. תוכלו להוסיף את זה דרך ה-participants למטה. אוקיי. תהליכי חמצון חיזור או מעבר אלקטרונים נמצאים בהחלט הביולוגיה בנויה עליהם. ולמשל, יש פה את הטבלה הזאת שהבאתי כאן, כל מיני תהליכי חמצון חיזור, מעברי אלקטרונים. כאשר למשל, יש לנו את הגלוקוז שעובר תהליך, איזה תהליך זה חמצון או חיזור? האם זה תהליך חיזור? גלוקוז הופך להיות פירובט ועוד 4 אלקטרונים? כן, לא? אתם יכולים להוסיף בפרטיסיפנטס? השאלה הייתה, האם גלוקוז, כאשר הופך להיות פירובט ועוד 4 אלקטרונים, האם לדעתכם זה תהליך חמצון או חיזור? האם זה תהליך חיזור? ואז תוכלו לענות דרך הפרטיסיפנטס, יש לכם yes, no. אוקיי, אז התהליך הזה הוא אכן תהליך חמצון, מכיוון שהגלוקוז הוא המצב המחוזר, ופירובט זה המצב המחומצן, כי בעצם, ובתהליך הזה בעצם השתחררו שתי מולקולות פירובט ו4 אלקטרונים. כן, בתיה. זה קצת מבלבל שאתה פונה למולקולה במצב ה... אתה אומר שזה המצב המחוזר, זה לא המצב ה... זאת אומרת, מולקולות הן תמיד במצב מחוזר או מחומצן? מולקולות בדרך כלל, כן, נמצאות במצב מחוזר או מחומצן, מולקולות חמצון חיזור. למה זה מבלבל? מה זאת אומרת? הייתה פה איזו המשכיות של שאלה ושמעתי. כי פשוט זכור לי מכימיה ומכל הקורסים שלמדתי שפשוט, כאילו, יש לך מולקולה, או שהיא עוברת חמצון, או שהיא עוברת חיזור, אבל היא לא, כאילו, זה פשוט, זה עניין של סמנטיקה, לא פונים, לא אומרים שהיא מחוזרת, ואז היא מתחמצנת, או מתחמצנת, ואז מחוזרת. זה פשוט בלבל אותי קצת, אבל בסדר, אני מבינה. אוקיי. מה שאנחנו
כשמולקולה עוברת תהליך חמצון, שמשתחרר עם אלקטרונים, עדיין יש לה את ה... יש כמובן שיש שחרור של מולקולות אחרות, אבל בסופו של דבר אנחנו כן מסתכלים על המצב, על המצב הסופי שלה. כלומר, מה היה במקרה, מה נוצר כתוצאה מהחמצון של אותה מולקולה? אני אתן דוגמה אולי יותר מדויק, יותר מובנת, למשל NADH. NADH זה מולקולה ידועה בתור מולקולה נושאת אלקטרונים, וכאשר היא נמצאת, NADH נמצא במצב המחוזר שלה, NAD+ הוא בעצם נמצא במצב המחומצן שלה, לאחר ששני אלקטרונים בעצם השתחררו, ועכשיו הם זמינים להגיע למולקולות אחרות. למשל ברזל. ברזל 2 פלוס וברזל 3 פלוס. ברזל 2 פלוס הוא ברזל במצב המחוזר. האם זה נכון? האם אפי 2 פלוס המצב המחוזר? כן. אז עניתם רובכם כן. המצב המחוזר הוא 2 פלוס, כי יש לו פחות, כי הוא טעון 2 פלוס, לעומת אפי 3 פלוס, שהוא טעון יותר חיובית, כלומר יש לו פחות אלקטרונים. לכן מספר החמצון שלו בעצם יותר גבוה, ואז אפי 2 פלוס הוא... המצב מחוזר, ו-F3 פלוס הוא מצב המחומצן. וכאשר ניקח את, את ברזל 3 פלוס ונוסיף לו אלקטרון, הוא יעבור תהליך חיזור ויהפוך להיות F2 פלוס. עכשיו יש פה כמה תהליכים שונים שקורים בתוך, בתוך הגוף גם, ואם אנחנו מסתכלים על צד שמאל, יש בעצם סקאלה מסוימת. הם מסודרים לפי מונח שנקרא ה-Standard Reduction Potential שלהם. פוטנציאל חיזור סטנדרטי, או E0 tag במיליוולטים. והכוונה היא, אנחנו גם נסתכל עוד בעת, אנחנו נלמד את זה יותר, אבל הכוונה היא שככל ש-E0 tag יותר שלילי, הוא נוטה יותר לתגובה של לאבד אלקטרונים. כלומר, הגלוקוז במקרה הזה, הוא יותר רוצה לתת אלקטרונים, כאשר הברזל 2 פלוס, הוא יותר יעדיף לקבל אלקטרונים. עכשיו, למה אני אומר את זה? בעצם זה, תסתכלו על ה-E0 tag בתור הסיכוי שתהליך שאותה מולקולה תאבד אלקטרונים. אז ככל שהמספר הוא יותר שלילי, הסיכוי הזה שהמולקולה תאבד אלקטרונים, כלומר תעבור תהליך חמצון, הוא יותר גבוה. וכאשר המספר יותר חיובי, ה-E0 tag, הסיכוי שהמולקולה תעבור חמצון, או תאבד אלקטרון, הוא יותר נמוך. שאלות לגבי השקופית הזאת. הכל ברור? מזכיר לכולם שאפשר לענות דרך, דרך הפרטיסיפנטס, יש למטה yes, no, go slower, go faster וכדומה. אוקיי. אז נמשיך הלאה. כאשר אנחנו לוקחים טיפת מתכת, ושמים אותה בתוך תמיסה, רק בפני עצמה, הוא, למשל אותה, את המתכת אבץ, שם אותה בתוך תמיסה, קוראים לנו תהליכים, תהליכי קצב מסוימים, עוד לפני שקישרנו את זה למתכת אחרת.
והתהליכים שקורים, שהם יכולים להיות צורה אחת למקור אלקטרונים שזורמים במעגל, הם תהליכים שהאלקטרודה עצמה מתפרקת. האלקטרודה עצמה מתפרקת, כלומר, עוברת המתכת עצמה שהיא מצב סוליד, היא מתפרקת למתכת שנמצאת במצב יוני, ואלקטרונים שבעצם הולכים או זורמים לכיוון האלקטרודה עצמה, לכיוון המתכת. זה תהליך של חמצון, כי אותה מתכת סוליד היא המצב המחוזר, מאבלת אלקטרונים, עוברת את המצב המחומצן, כלומר מצב יוני. לעומת זאת, יש גם תהליך הפוך שקורה באותו רגע, באותו זמן, כאשר אותם יונים של המתכת יכולים לקבל אלקטרונים מהמתכת, מהאלקטרודה, או מהמתכת עצמה, ולהפוך חזרה למצב אטומי. כלומר, שתי התהליכים האלה קורים בשיווי משקל, ברגע שאנחנו טובלים את המתכת עצמה בתוך התמיסה, יש תהליך חמצון, תהליך חיזור, עד שמגיע איזה מצב שיווי משקל. אז זו צורה הראשונה למקור של אותם אלקטרונים שיכולים לזרום בתוך המערכת, וזה אגב הדוגמה של אותם מקור של אותם אלקטרונים שזרמו כאשר וולטה עשה את הניסוי שלו. שאלות לגבי השקופית הזאת? אוקיי. עכשיו, יש גם מקור אחר של אלקטרונים, כאשר במקרה הזה, אותה אלקטרודה, או אותה מתכת, היא לא נוטית להתפרק. כלומר, היא מולקולה, היא מתכת, עם פוטנציאל חיזור סטנדרטי מאוד מאוד מאוד, עם אפס טאג מאוד מאוד גבוה. כלומר, הנטייה שלה להתחמצן היא נמוכה מאוד. לכן, אנחנו מתייחסים אליה בעצם בתור מתכת אינרטית, שהיא לא עוברת למצב, לא מתפרקת למצב יוני. כלומר, האלקטרונים לא מגיעים משם. למשל, פלטינום זה מתכת כאותי, או זהב, ואז אנחנו מסתכלים על מה קורה בתמיסה עצמה. ובתמיסה עצמה יש מקרים שיש לנו מולקולות אחרות, מולקולות חמצון חיזור. למשל, אותו גלוקוז. כאשר לאותה מולקולה יש את המצב המחוזר ואותה מצב המחומצן, סליחה על הפורמט הלא טוב, ויש לנו מצב שבו, למשל, אלקטרונים, מתוך המתכת, שזו המתכת, יבואו ויחזרו את המצב המחוזר למצב מחומצן, או המקרה הפוך, שאותה מולקולה תמסור אלקטרונים לאלקטרודה, ותהפוך המצב מחוזר למצב מחומצן. כן, גיל. כשאתה אומר שהמתכות האלה, אינרנטיות, זה כל המתכות שאנחנו מכירים שהן לא נוטות להחליד, כמו זהב, פלטינה. אז כן, אז המתכות אינרטיות, זה מתכות באמת שלא מגיבות עם התמיסה, לא נוטות להחליד, כי חלודה, קורוזיה, זה תהליך תגובה עם חמצן למשל באוויר או בתמיסה מסוימת. אז במקרה הזה בעצם הן מתכות שלא מגיבות עם הסביבה, אינרטיות. עוד שאלות. כל ברור על השקפית הזאת? אז בעצם ראינו שתי אפשרויות לכך שיהיה מעבר, שיהיה המקור לאותם אלקטרונים שזורמים מתוך האלקטרודה, מתוך המתכת עצמה, לסביבה עצמה, ותכף נראה איך אנחנו חברים את אותה מתכת לשאר החלקים במערכת האלקטרוכימית.
אז בואו נצלול עוד מה קורה, ופה נכנסים כבר יותר המודלים של להבין מה קורה ברמה המולקולרית על פני אותה מתכת. וכאשר אנחנו מסתכלים באותה משקפיים מולקולריים לתוך פנים המתכת, אנחנו רואים אם זאת המתכת שלנו. יש לנו שכבה ראשונה שמתקבלת על ידי אותה מולקולות המים. כי מולקולות מים הן מולקולות פולריות, H2O, מולקולות פולריות, וכאשר המתכת עצמה תקבל איזשהו מטען מסוים, במקרה הזה מטען שלילי, מולקולות המים יצמדו אליה כתוצאה מהימשכות אלקטרוסטטית, אותם אותה דיפול שיש למולקולות מים. אז זאת אותה שכבה ראשונה שקורית על פני המתכת, שאנחנו קוראים לה Inner Helmholtz Plane, או IHP. שכבה שנייה, הבאה אחריה, זה השכבה של אותם יונים או מלחים שנמצאים בתמיסה, יונים מלחים שהם לא חלק מהתהליך חמצון חיזור, אותם מלחים אותו מלח בישול למשל שוולטה שם בתוך התלי שלו, והם בעצם מתפרקים בתוך המים לקטיונים ואניונים, במקרה הזה יש לנו קטיון מוקף במולקולות מים, בשביל להתמוסס, או אניון. והשכבה הראשונה של אותם קטיונים ואניונים, לאחר ה-Inner Helmholtz Plane, היא נקראת ה-Outer Helmholtz Plane. אז ראינו פה איזשהו ניסיון למדל מה קורה פני שטח המתכת, כאשר היא תאונה שלילית, שכבה ראשונה פולרית של מולקולות המים, שכבה אחריה, שכבה הראשונה של היונים, קטיונים או אניונים, במקרה הזה יהיה לנו יותר קטיונים, בגלל המטען השלילי פה, ולאחר מכן יש לנו שכבה שלישית, שנקראת הדיפיוז לר, אז אמרנו ה-Inner Helmholtz Plane, ה-Outer Helmholtz Plane, ועכשיו יש לנו את הדיפיוז לר, שזה גרדיאנט של הריכוזים של אותם אניונים וקטיונים, עד שמגיעים לריכוז שווה בתמיסה עצמה. שאני אגיד דבר נוסף, כי אני בטוח שיהיו שאלות על החלק הזה, אנחנו יודעים ש... שהפוטנציאל החשמלי תלוי בריכוז של נושאי המטען, של היונים באותה שכבה. אז למשל, ב-Inner Helmholtz Plane, אוקיי? נקבל יותר פוטנציאל יותר, או יותר נכון, ב-Outer Helmholtz Plane נקבל ריכוז יותר גבוה של קטיונים, ולכן נסתכל על איך הפוטנציאל משתנה, פוטנציאל החשמלי משתנה כפונקציה של המרחק מהמתכת, ונקבל שבאוטר הלמוץ יש לנו בעצם פוטנציאל חשמלי חיובי, כנ"ל גם לאינר הלמוץ פלן, פוטנציאל חיובי יותר גבוה, ולאט לאט אנחנו מגיעים לכיוון כיוון התמיסה עצמה, שבו ריכוז קטיונים שווה לקרוז האניונים, ולכן הפוטנציאל הכולל החשמלי יהיה שווה לאפס. אוקיי, שאלות לגבי החלק הזה, לגבי השקופית הזאת. אוקיי,
אתם אומרים איפה להתחיל. האם הכל היה ברור? או איזה חלק לא היה ברור? אוקיי, אז בואו נשאל על שאלת הבנה. ככל שאנחנו במערכת, במקרה שהאלקטרודה עצמה היא טעונה חיובית, ככל שאנחנו מתרחקים מהאלקטרודה, האם הפוטנציאל נהיה יותר ויותר חיובי, או יותר ויותר שלילי? אוקיי, נחזור לשאלה. כאשר המתכת עצמה טעונה חיובית, ככל שאנחנו מתרחקים מהאלקטרודה, האם הפוטנציאל נהיה פחות ופחות חיובי, או פחות ופחות שלילי? התשובה הנכונה שהוא נהיה פחות ופחות שלילי, בגלל שיש לנו ריכוז הולך וקטן של קטיונים שליליים, כי המקרה הוא נמוך, הפוך, שיש לנו ריכוז יותר גבוה של אניונים. ולכן ככל שתחקים אלקטרודה, ריכוז האניונים הולך וקטן, כלומר הפוטנציאל נהיה בפחות ופחות שלילי. ופה שמתי את המשוואות, כמובן שאני לא מפתח אותן, זה... אם מישהו מעניין לראות איך מפתחים אותם, מוזמן לפות אליה במודל. כאשר אנחנו מסתכלים על אותה מערכת שכבות, בתור דבר שנקרא ה-Electrical Double Layer. למה Double Layer? כי יש לנו בעצם, מסתכלים פה על הקווים המקווקווים, יש לנו אזור מסוים שיש לו פוטנציאל, במקרה הזה יותר חיובי, ואזור מסוים שיותר רחוק שיש לו פוטנציאל יותר שלילי, אם יש לנו בעצם שתי לוחות, שפוטנציאל אחד שונה הפוטנציאל בלוח השני, אנחנו מקבלים צורה של קבל. קבל הוא בנוי נגיד משני לוחות, שכל אחד יש לו פוטנציאל חשמלי אחר, יש לו מטען אחר. ואם הפוטנציאל פה מתנהג בעצם כמו ירידה אקספוננציאלית, אותו קיבול דאבל לייר בנוי מקבל של אוקיי, של הלמהולץ, נגיד הקבל בין שתי השכבות האלה, האינר והאוטר הלמהולץ, וקבל נוסף בין הפוטנציאל כאן לפוטנציאל בדיפיוז לייר. ומי שמכיר בעצם בחיבור קבלים, קבל אחד כאן וקבל אחד כאן, קבלים בטור, יכול לחבר את הקבלים האלה בעצם בצורה הופכית, מקבלים את הקיבול הכולל של ה-Electrical Double Layer. שעברתי פה משוואות גם בשביל נפנפי עדיין, אבל המטרה פה, שתבינו, וזה דברים שאחרי זה אנחנו נראה בשבוע הבא יותר, שיש לנו אפשרות למדל את ה-Electrical Double Layer בצורת קבל, ואם למשל עכשיו נשנה את הריכוז למשל של, של המלח, של הקטיונים והאניונים, הדבר בעצם יכול להשפיע על ריכוז הקטיונים והאניונים ליד האלקטרודה, ישפיע על גרדיאנט הפוטנציאל, ויגרום לכך שנקבל קיבול אחר. ואנחנו נראה איך אפשר להשתמש באותם קיבולים שונים, בתור מתמרים, בשביל למדוד את אותו קיבול שמתקבל מהדאבל לייר. שאלות על השקופית הזאתי?
אוקיי. אז בואו נצא להפסקה של 5 דקות. עכשיו 10 ודקה, נחזור ב-10 ו-6 דקות. אם יש לכם שאלות, תשאלו לכם שאלות בהפסקה. דיברתי לגבי סיורים. כרגע הסיורים מבוטלים. באינטל ובמכון לנאנו פבריקציה. אני מנסה כרגע כן להשמיש את הסיור במכון לנאנו פבריקציה, ואנחנו נדע לכם על זה בהמשך בשבועות הקרובים. בואו נחזור ב-10-6 דקות. נכון, יש לקראת לימודים לטקס, רגע, זה עכשיו? אוקיי. אז יש הפסקת לימודים עכשיו, מ-10 עד 11, בשעה הראשונה, על תהליכי חמצון חיזור, על אלקטרוכימיה, מה מקור אותם אלקטרונים, אם זה כתוצאה מאלקטרודה שמתפרקת, או כתוצאה מאלקטרודה שבעצם עליה עובר תהליך חמצון או חיזור כתוצאה ממולקולה אחרת. ואנחנו נמשיך בהבנה איך אנחנו יכולים לבוא ולמדל או להבין את אותו, מה המתח שקורה, מה הזרם שקורה על אותה, בתוך אותה מערכת אלקטרוכימית שמוקבת מאותו אלקטרודה. אז אם מישהו לא הבין, אותה אלקטרודה היא אותה מתמר שלנו, שיכול להתמיר את השינויים הכימיים, הביוכימיים שקורים בתמיסה, לאותות חשמליים. אופה, אני מזכיר לכולם, כל מי שרוצה להגיב תוך כדי, אם זה go slower, go faster, כל זה דרך הפרטיסיפנטס, יש לנו לינקים שונים, כלומר אפשר גם להרים יד אם משהו לא ברור תוך כדי ההרצאה. אז אנחנו דיברנו על מונח שנקרא Standard Reduction Potential, או EFS tag, או EFS, שהוא גם נקרא Standard Electrode Potential. המטרה היא, והכוונה היא, מה הרצון או הסיכוי שתהליך חיזור יקרה. ואם אתם זוכרים את אותו הטבלה שראינו בהתחלה עם אותו EFS, אגב, ה-EF, תכף למה זה EFS, אבל הטאג עצמו, הכוונה היא שזה במצב של שיווי משקל. ואמרנו שככל שאותו EFS הוא יותר שלילי, התהליך, הסיכוי שאותה מולקולה תאבד אלקטרונים היא יותר גבוהה, וכאשר אותו ערך הוא יותר חיובי, הסיכוי שהוא יקבל אלקטרונים הוא סיכוי יותר גבוה. אז אנחנו יכולים לסכם את ה-EFS הזה, ככל שה-EFS יותר חיובי, הסיכוי שהמולקולה תקבל אלקטרונים הוא יותר גבוה, כלומר הסיכוי שתהליך חיזור הוא יותר גבוה. אז אותו EFS, כאשר מדברים על האפס עצמו, האפס הקטן הזה, הכוונה היא בתנאים סטנדרטיים. כאשר תנאים סטנדרטיים, הכוונה היא שהמולקולות היוניות שנמצאות בתמיסה, הן נמצאות בריכוז של 1 מולר, עם אקטיביות 1, כאשר התנאים הסטנדרטיים, למשל טמפרטורה 298 קלווין, 1 אטמוספירה, ואז בתנאים האלה, ה-EFS tag זה הסיכוי של אותו תהליך מסוים
תהליך הכימי, החמצון חיזור שראינו, הסיכוי של אותו תהליך חיזור יקרה, נותן לנו את ה-E0. שאלות לגבי השקופית הזאת? הכל ברור? כן, לא? שחור לבן. אוקיי. מה לא ברור? מי שאלה לא? ענה לא? כן, תמיר. אוקיי. תמיר, אם יש לך משהו מסוים, אתה יכול להגיד, יכול להיות כי אני אחזור על זה עוד הפעם? כן, תמיר. או מי שדיבר. אוקיי. אז מה שקורה פה, על אותו E0, נותן לנו את הסיכוי שתהליך חיזור יקרה. כלומר, שאותה מולקולה מסוימת, תעבור תהליך חיזור, כלומר, ממצב מחומצן, תקבל אלקטרון ותהפוך להיות מצב מחוזר. וכאשר אנחנו מסתכלים על אותו פוטנציאל בתנאים סטנדרטיים, הכוונה היא שבתנאים האלה, כאשר הטמפרטורה, הלחץ והריכוז הוא אחד מולר. עכשיו יש לנו רשימה שונה של מולקולות שונות, נמצא שכל מיני טבלאות גם ברשת, במרשתת, כאשר למשל תגובה מאוד מעניינת, מי חמצן, H2O2, ועוד שני יוני מימן ושני אלקטרונים, הופכים לשתי מולקולות מים. ובשביל זה בעצם התהליך עצמו, יש לו פוטנציאל חיזור סטנדרטי של 1.763. כלומר, האם התהליך עצמו, על פי הפוטנציאל חיזור סטנדרטי, האם הסיכוי שלו לקרוא, כלומר, תהליך חיזור שהמי חמצן מקבלים את האלקטרונים והופכים את מים, הוא סיכוי יותר גבוה? כן, לא? נחזור לשאלה. האם התהליך הזה של מי חמצן ועוד מימד אלקטרונים לכיוון מים, על פי הערך הזה, שזה פלוס 1.763, האם התהליך, הסיכוי הזה הוא סיכוי שיותר, הכיוון הזה של התהליך הוא, יותר, הוא סיכוי, בסיכוי יותר גבוה שיקרה? כן, לא? אוקיי, איך אנחנו נגשים לבעיה הזאת? אנחנו מסתכלים על, כמו שאמרנו, ככל ש-E0 יותר חיובי, הסיכוי או הכיוון של אותה מערכת לקבל אלקטרונים יותר גבוהה. אנחנו מסתכלים על על הרשימה הזאת, ככל שיהיה יותר חיובי, הסיכוי שלו לקבל אלקטרונים בצורה יותר קלה. כלומר, הסיכוי עצמו שתהליך חיזור יקרה הוא יותר גבוה. ולכן, יש ערך מאוד מאוד חיובי, אז הסיכוי עצמו שהמי חמצן יקבל את האלקטרונים הוא יותר גבוה, ולכן רוב המולקולות שיתקבלו הם יהיו מולקולות מים, ומעט מאוד מולקולות מי חמצן בתמיסה. אז הערכים סוגים בעצם מחיובי יותר לחיובי פחות, עד שמגיעים לאותו ערך אפס, כלומר, צריך איזשהו ערך מוסכם על ידי קהילת המדע, שהוא יהיה לו ערך פוטנציאל חיזור סטנדרטי אפס. וזה הוחלט שאותו אותו תהליך חיזור של יוני מימן עם שני אלקטרונים הופך להיות מולקולת מימן דיאטומית, בצורת גז. ואותו E0 מוגדר, אותו ה-E0 שלו, של אותו תהליך, נקרא 0. וכל ה-Standard Reduction Potential של כל התהליכים האחרים, הם ביחס לאותו פוטנציאל כימי סטנדרטי של מימן, שהוא 0.
הנה אותו תהליך של ברזל 3 פלוס ועוד אלקטרון אפילו את ברזל 2 פלוס. הסיכוי הוא גבוה מאוד. הנה סיכוי מאוד גבוה, או פחות או יותר, של חמצן גזי, ביחד עם פרוטונים או יוני מימן ועוד שני אלקטרונים הופך להיות מי חמצן. כלומר, את זה שיש לנו חמצן בסביבה, כבר נוצר לנו מי חמצן בתוך התמיסה. שאלות לגבי השקופית הזאת? אוקיי. ואנחנו ממשיכים עוד לרדת עם אותו פוטנציאל חיזור סטנדרטי. כאשר לאט לאט אנחנו מגיעים לערכים שליליים. למשל, אותו ברזל 2 פלוס ועוד שני אלקטרונים, יהפוך להיות עכשיו ברזל מוצק. או למשל, קלציום. יונה קלציום ועוד שתי אלקטרונים יהפוך להיות קלציום סוליד, מוצק. עכשיו, האם שני התהליכים האלה, הברזל והקלציום, הנה שהופך להיות מוצק, האם הסיכוי שהם יקרו הוא גבוה? עוד, חבר'ה, עוד, לענות, yes, no. האם הסיכוי שקלציום, יון קלציום עם שני אלקטרונים יהפוך את קלציום סוליד, הוא גבוה? אוקיי, אז באמת הרוב כולם ענו שלא, והתשובה היא נכונה, בגלל שאותו E0 הוא שלילי. כלומר, הוא בעצם, או התגובה הזאת, היא בעצם תעדיף ללכת לכיוון השני. כלומר, אם עכשיו נשים יוני ברזל עם ברזל מתכת, רוב התהליך עצמו ילך לכיוון יוני ברזל, כלומר, נקבל הרבה יוני ברזל, ביחס לאטומי הברזל שיש בתמיסה. שאלות לגבי השקופית הזאת? אוקיי. עכשיו, מה קורה כשאנחנו מחברים עכשיו שתי מתכות? למשל, יש לנו מתכת אחת, אבץ, שהיא אוהבת יותר להיות במצב יוני, כלומר, היא אוהבת יותר לתת אלקטרונים, ומתכת נוספת שהיא נחושת, שהיא יותר אוהבת לקבל אלקטרונים ולהיות במצב סוליד. מה יקרה? נחבר, נשים אותה בתוך התמיסה, נחבר אותם באיזשהו קבל, בשביל לאפשר אלקטרונים לזרום, והאלקטרונים יזרמו, מהמתכת שיותר אוהבת לתת אלקטרונים, לכיוון המתכת שיותר אוהבת לקבל אלקטרונים. כלומר, יותר היא תזרום מכיוון המתכת האבץ לכיוון מתכת הנחושת. ואז אנחנו מקבלים מתח, מתח חשמלי. מתח חשמלי הוא מוגדר בתור ה-standard reduction potential של האזור שקיבל את האלקטרונים, המתכת שקיבלה את האלקטרונים, פחות ה-standard reduction potential של המתכת שנתנה את האלקטרונים. כאשר אנחנו קוראים לאלקטרודה שנתנה את האלקטרונים האנודה, איפה שקרה תהליך החמצון, ולמקום שהאלקטרודה קיבלה את האלקטרונים,
כלומר, אותה, איפה שהנחושת במקרה הזה, ופה קרב שהבץ, איפה שהנחושת נקרא לזה, נקרא לה קתודה. יש תהליך החיזוק קרה. וצריך לשים לב, למרות שפה קרה תהליך חמצון, ואנחנו מסתכלים על ה-E0, שזה ה-Standard Reduction Potential, עדיין אנחנו לוקחים את הערך של תהליך החיזור, עדיין אנחנו לוקחים את ה-E0 של שני התהליכים שקורים מבחינת הפוטנציאל הכימי שיקרה תהליך חיזור. כלומר, במקרה הזה אנחנו ניקח E-קתודה, שזה תהליך איפה שיש לנו את תהליך החיזור, כלומר, CU, שזה 0.520, זה הקתודה, פחות האבט, שזה מינוס 0.763, כלומר, פחות, זאת אומרת פלוס, אז יתקבל 0.533 ועוד 0.763, כלומר, מקבלים, כן, מקבלים 1.27. זה המתח שאנחנו נקבל על התא עצמו. שאלות לגבי השקופית הזאת. רבים, זה הזמן לשאול שאלות אם יש, משהו לא ברור. כן, ניר. לפי האיור זה נראה שדווקא הקתודה היא רוצה להיפטר מהאלקטרון. ושם אמור להיות מתח גבוה, זאת אומרת שדווקא רוצה לקבל את האלקטרון. אוקיי, אז על פי האיור, אתה יכול להסכים איתי שהאלקטרונים מגיעים לקתודה. זה אתה יכול להסכים איתי? כן. אוקיי. במקרה הספציפי כאן, יש לנו מולקולות מסוימות, מולקולות חמצון חיזור, שרוצות לקבל את האלקטרון. ואם אתה זוכר, אותן מולקולות, אם דיברנו על המצב הראשון שיש לנו אלקטרודה במתכת שמתפרקת, אז אותם A, אתה יכול להתייחס אליהם בתור היונים של הנחושת. ואז היונים של הנחושת מקבלים את האלקטרון והופכים להיות נחושת סוליד. כנה לגבי השטח, החלק של B, שבו אנחנו יכולים להתייחס למערכת בעצם ש... פה אלקטרונים, מפה אלקטרונים זורמים. כלומר, במקרה הזה, אנחנו רואים גם את ה-B עצמו בתור יונים בתמיסה, שמוסרים אלקטרון, אבל אנחנו יכולים להתייחס אליו בתור כך שהמתכת עצמה מוסרת את האלקטרונים. אז אני אבהיר את זה בשביל שני הצורות שדיברנו על מקור אלקטרונים. מקור אלקטרונים אחד, זה המולקולות שנמצאות בתמיסה, שלא קשורות למתכת, במקרה שהמתכת אינרטית. ואז יש לנו את ה-A ו-B, B עצמו מולקולות בתמיסה עוברות תהליך חמצון, והאלקטרונים עוברים לאלקטרודה וזורמים, כלומר הם לא חלק מהמתכת. ובכיוון השני, יש מולקולות שנמצאות במצב המחומצן, והן רוצות לקבל אלקטרון, ולכן יקבלו את האלקטרון מהאלקטרודה. דוגמה לשני תהליכים כאלה, למשל חמצן שרוצה לקבל אלקטרון והופך להיות מי חמצן מצד אחד, ומצד שני, אין לנו את הדוגמה הזאת פה, מצד שני אפשר לחשוב למשל על NAD, למשל, ציטוכרום, סוג של חלבון,
שאוגר אלקטרונים, ויכול עכשיו הוא ירצה עצמו, הוא ירצה לקבל את האלקטרון שהמי חמצן נותנים. אז פה מדובר על מצב אחד, שהאלקטרונים נמצאים בתמיסה, ובמקרה הזה זה אולי עוד בית יותר מתאים לסרטוט הזה. המצב האחר שבו אני, אוקיי, לא כל כך מתייחס ל-A וה-B, מצב חמצון שבו האלקטרודה עצמה מתפרקת, אז המצב של אותו נחושת, שמקבלת את האלקטרון, והופכת להיות קופר סוליד, לעומת האבץ שמתפרק, ומאלקטרונים באמת יזרמו מכאן לכיוון הקתודה, ואז יש בעצם את אותו תהליך רק בשתי מצבים שונים שהמקור אלקטרונים הוא מצב שונה. זה היה מובן יותר? ניר. כן, זה מסתדר לי, תודה. האם יש עוד שאלות? אוקיי. עכשיו, יש מצבים שאנחנו, אוקיי, ראינו עד עכשיו שיש אפשרות לבוא ולחשב את האי-סל בתור אי-קתודה, פתחות אי-אנודה, אי-אפס, במצבים סטנדרטיים, הולכים לטבלה הזאת ומשם אפשר לחשב את האי-אפס-סל. יש מצבים שהם לא סטנדרטיים. כלומר, הריכוזים לא אחד מולר, הטמפרטורה שונה, וכדומה. ועד המקרה הזה, אנחנו הולכים למשוואת נרנסט, שזאת המשוואה פה שמתארת את המתח, אופה, מצב מנוחה, נקרא זה, לא, סליחה, לא מצב חן, את המתח של התא הכללי בכל רגע, איך הוא תלוי ב-EFSL, בתנאים סטנדרטיים, שמה שראינו מקודם חישבנו, פחות RT חלקי ZF, R זה קבוע גזים, T זה הטמפרטורה בקלווין, F קבוע פארדיי, Z זה מספר אלקטרונים שעוברים בתהליך. כל זה כפול LAN Q, ש-Q הוא אותו היחס בין, אם מסתכלים את תגובת החיזור, ריכוז, ריכוז המולקולות במצב המחוזר, חלקי ריכוז המולקולות במצב המחומצן. כלומר, אין המצב עכשיו שהטמפרטורה היא שונה מהטמפרטורה שבתנאים סטנדרטיים, או הריכוזים הם כבר לא אחד מולרים, אז אנחנו בעצם נכניס את הפרמטרים האלה לתוך המשוואה, ונקבל תיקון לאותו EFSL. מה זה אומר? שאנחנו ממש יכולים, תראו את זה, להשפיע על המתח על ידי כך שאנחנו משנים את הריכוזים של המולקולות. עכשיו, אותו EFSL, כי אם אנחנו מסתכל, אוקיי, עכשיו, מבחינת שיקולי תרמודינמיקה, כאשר אותו EFSL גדול מאפס, כמו שראינו עכשיו, שחיברנו את הזינק פחות הקופר, כן? לא, הקופר פחות הזינק, קיבלנו ערך חיובי, כלומר, התגובה הזאת היא קורית במצב ספונטני. כאשר הפרש הפוטנציאלים, כלומר, הפוטנציאל בחצי תא, הפוטנציאל בצד אחד, פחות בצד שני, הוא אפס, המצב בעצם נמצא במצב שיווי משקל, כלומר, לא זורם זרם בין אחד לשני. וכאשר ה-EFSL הוא קטן מאפס, התגובה שהנחנו, שזאת הקתודה וזאת האנודה, בעצם היא לא נכונה. ולכן הזרם בעצם זורם בכיוון ההפוך ממה שחשבנו. כנ"ל לגבי אותו אי-סל,
כאשר על פי אותם תיקונים, נוכל עכשיו להשפיע על אותו איסל ולגרום לתגובה, למשל, אותה תגובה של EFSL שהייתה חיובית, כלומר, קתודה ואנודה, ודיברנו על, על הנחושת, סליחה, על הנחושת ועל, ועל האבץ, ראינו שזו תגובה ספונטנית. על ידי כך שעכשיו נשנה את הריכוזים, נוכל לגרום ל-EFSL עכשיו פתאום להיות אפס או שלילי. כלומר, לגרום לסך הכל המתח של התא לקטון. וזה הכוונה ב-E-Cell, וזה הקשר לכך אם הוא גדול מאפס שווה לאפס או קטן מאפס. רק עוד נקודה אחת קטנה פה על השקופית הזאת, שלפעמים אתם תראו את הערך בצורת לן, ולפעמים אתם תראו בעצם את הערך בהמרה ללוג, עם, בתנאים, בתנאים של 298 קלווין, נקבל ערך שבמקום ה-RT חלקי Z, נקבל 0.0562 חלקי Z. וזו צורה יותר, אולי יותר קלה לחישוב, בלי אותם קבועים ובטמפרטורה יחסית של נוחה, טמפרטורה של 25 מעלות. שאלות לגבי החלק הזה. האם הכל ברור? אוקיי, אז למה ראינו את כל, אני רוצה לחבר, למה ראינו את כל המשוואות האלה? כי אנחנו רוצים להבין עוד פעם, איך אפשר למדל את פני שטח, או בעצם את הפוטנציאל החשמלי, שקורה על גבי אותה אלקטרודה, וכל זה מתחבר לאותו, אותם, ברמת הקורס, אותם חישובים ראשונים שאנחנו רוצים לבוא ולמדל ולראות איזה מתח נקבל על גבי האלקטרודה בין החוכות החומרים האלה והאלה, או המולקולות האלה והאלה. אני אתן למשל דוגמה. יש לכם, אתם רוצים לפתח חיישן או מטמר, ביוסנסור, לזיהוי מי חמצן. האלקטרודה שלכם זה אלקטרודה פלטינה. כלומר, היא אינרטית, כלומר, מה שקובע את המתח חצי תא, הוא התגובת חמצון חיזור של מי חמצן. כלומר, אתם הולכים עכשיו לטבלה, ואתם רואים שמי חמצן, אתם יכולים, הם יותר יעדיפו כמובן להיות במצב של מים, לכן זה, אנחנו מניחים כך שאין מי חמצן בתגובה הזאת, אז נחפש תגובה אחרת. התגובה ה... איפה יהיה ברכה? זאתי. חמצן, ועוד יוני מים, ועוד פרוטונים, ועוד אלקטרונים, מקבלים מי חמצן בתמיסה. וזו תגובה שסיכוי גבוה שהיא תקרה, נכון? כי ה-E0 הוא חיובי. על גבי אלקטרודה פלטינה. ואנחנו בעצם רוצים למדוד את ריכוז יוני המימן, יוני את ריכוז מי החמצן בתמיסה. אז בואו ניקח שלוש דקות, בואו נחשוב על זה רגע, תנסו להסתכל על גם השקופיות שעברנו. ברשותכם, אלקטרודת פלטינה, ואת המתח E0 שזה 0.695, בתנאים סטנדרטיים. עכשיו, איך תמדדו ריכוזים שונים של מי חמצן. קחו 5 דקות. גו.
אם יש לך שאלות, תעלו שאלות תוך כדי. למי ששאלה לא הייתה מובנת? המשימה לא הייתה מובנת? אז 5 דקות, יש לכם אלקטרודת פלטינה, ויש לכם תהליך של חמצן ועוד פרוטונים ואלקטרונים, הופך להיות מי חמצן בתמיסה, ואתם רוצים עכשיו למדוד מי חמצן. ואגב, מי חמצן זה ביומרקר חשוב לנוכחות של סרטן. זאת אומרת, תאי סרטן בדרך כלל פולטים מי חמצן בריכוז גבוה. אוקיי, איך הולך? למי יש רעיון? שרים את היד. למי יש רעיון שרים את היד ושישאיר אותה. אוקיי, בתיה, נכון? מי עוד? ניר, מי עוד? אם יש כיוון של... אוקיי, רק שנייה. אני בטוח שאף אחד לא יודע אם זה נכון. אוקיי, המטרה היא באמת לנסות. לעבור את השלב הזה של... רגע, למדתי תיאוריה, איך אני הופך את זה עכשיו למשהו יישומי? זה המטרה פה. למי עוד יש רעיון? יובל, אוקיי. חבר'ה, איך לוקחים את כל התיאוריה והופכים את זה למשהו פרקטי? אוקיי, אז בואי נתחיל איתך, פתיה, כן. אני חשבתי, בגלל שהפלטינה לא מגיבה אם היא אינרטית הרי, אז אולי לחבר עליה עוד חצי תא עם מתכת ש... יש לה אפיניות להתמצן, ולשים מת זרם או מת מתח ולמדוד את ה... אוקיי, תעצרי פה. מצוין, רגע, שלב ראשון, אנחנו צריכים אלקטרודה נוספת בשביל למדוד את המתח. לא יכולים למדוד רק מתח על פי אלקטרודה אחת. אז זאת אומרת להוסיף אלקטרודה אחרת, איזה אלקטרודה יכולה להיות?
ברזל אולי? ברזל, אלקטרודת ברזל. בואי נחפש אותה. כאילו, אני מתכוונת משהו שיהיה לו אפיניות לחמצן, שהוא רוצה כאילו לקבל אלקטרונים. אוקיי, אני דווקא הייתי הולך לכיוון שהוא לא יהיה משהו שמגיב עם חמצן, כי אני רוצה שהוא יהיה קבוע. כלומר, לא משנה כמה ריכוז חמצן או ריכוז חמצן, כלומר, המגיבים ממש, או התוצרים, אני יהיה בפוטנציאל קבוע, הוא יהיה הרפרנס שלי, הוא יהיה הייחוס שלי. אז הייחוס הוא פלטינה? הייחוס היא לא פלטינה, הפלטינה זה איפה שקורה התהליך, ולפלטינה אין פוטנציאל חיזור סטנדרטי. Okay. אם יש לנו תא מסוים, אנחנו רואים שאוקיי, תא אחד, על אלקטרודה אחת, אותי הפלטינה שעליה יקרה התהליך חמצון חיזור של המי חמצן והאוויר, והחמצן, אלקטרודה השנייה היא תהיה באיזשהו פוטנציאל מסוים, כי יקרה שם איזשהו תהליך חמצון חיזור, אבל פוטנציאל ידוע וקבוע שלא תלוי במי חמצן או בחמצן. היא הייחוס שלנו. אוקיי. ולטודה מאוד נחמדה, זה אותו מימן. אותה אלקטרודה, אותו אלקטרודה שעליה קורה תהליך, או המערכת הזאת שיש שונה, יוני מימן, גז מימן ופלטינה, כלומר שהפוטנציאל החיזור סטנדרטי שלה הוא אפס, והוא לא יהיה מושפע מהתהליך של המי חמצן, ולכן נשאיר אותו, הוא יהיה אותו אלקטרודת ייחוס, כלומר למדוד את התהליך הזה 0.6995 ביחס לאפס. אוקיי, בתיה, מה אז? ולחבר ביניהם, אני חשבתי מד מתח או מד זרם, ואז לפי הכמות של הזרם אפשר למדוד כמה אלקטרונים עברו, ולמדל לפי זה כמה אולי חמצן יש במים, לפי הפוטנציאל, לפי הנוסחה של החמצון חיזור של המי חמצן. אוקיי. אז לגבי הזרם, בגלל שאפשר למדל את זה על פי הזרם, לא למדתם את זה, בואו נלך על פי מה שלמדתם פה, עכשיו, ואז אני אנסה כדי להוביל את המצורת מחשבה, איך, אני אנסה לא לידי זרם, לידי מתח. אז מה שאנחנו מודדים, שמים שתי אלקטרודות פלטינה, אחת עוברת אינטראקציה מהמי חמצן והחמצן, יש לה איזשהו סטנדרט רדקשן פוטנציאל, 0.695, השנייה היא בפוטנציאל 0 כל הזמן, אנחנו מורים ביחד איזשהו מד מתח, מודדים 0.695 בתנאים סטנדרטיים. עכשיו, אם אני רוצה למדוד מי חמצן, אני צריך לראות מה קורה כשאני משנה את המי חמצן. מה קורה לפוטנציאל של אלקטרודה במי חמצן? בריכוזים של מי חמצן, בשביל זה אני הולך לנרנסט, שמראה לי את התיקון לפוטנציאל שמודד ל-0.695, איך הוא ישתנה ביחס לריכוזים שונים של המי חמצן. כן, סביון. יש לי שאלה. יש הרי את השתי אלקטרודות. אני רוצה לבדוק כאילו את ה-PH, לא את ה-PH, את המתח. השאלה שלי היא, אלקטרודה אחת מגיבה עם המי חמצן, והאלקטרודה השנייה היא לא? בדיוק. האלקטרודה אחת היא מגיבה, ואלקטרודה אחרת היא לא מגיבה. אנחנו נרצה את האלקטרודה רק אחת שתגיב, כי זה הפוטנציאל שישתנה לנו. אבל מה מנע מהאלקטרודה להגיב עם המי חמצן? כאילו, השאלה שלי היא למה שאלקטרודה אחת תגיב ואלקטרודה אחת לא תגיב. אוקיי. אז בדרך כלל, שאלה טובה, בדרך כלל, האלקטרודה השנייה
היא נמצאת בתווך משלה שלא נמצא בתגובה, שלא נמצא במגע עם המי חמצן. היא נמצאת באיזשהו מבחנה מסוימת, שעושה מזכוכית, שגורמת לכך שהיא לא תהיה, שמי חמצן לא יחדרו לתוך האזור שלה. ולכן היא בבידוד, והיא לא תשתנה. אוקיי. סבבה, תודה. אז אמרנו שיש לנו את אותו, נרצה לראות איך הוא משתנה, הפוטנציאל, סך הכל של התא, שהוא שהפוטנציאל של אלקטרודה שמגיבה למחמצן פחות, הפוטנציאל של אלקטרודה של, שנשארת קבוע, ואם אנחנו רק נשנה את הריכוז של המחמצן, נקבל שינוי מסוים. בואו נסתכל איך השינוי הזה קורה. ככל... אוקיי, אם המונה הוא המצב המחוזר, מצב של המולקולות, המצב המחוזר של המולקולות, והמכנה זה המצב המחומצן של המולקולות, כלומר, על פי התגובה, המצב המחוזר זה מי חמצן, המצב המחומצן זה חמצן, אנחנו מניחים שחמצן, אוקיי, נמצא בשפע האקטיבית שלו אחד בתמיסה, ואז המכנה הוא אחד, המונה הוא ריכוז המי חמצן, כלומר, ככל, מה יקרה לפוטנציאל של התא? ככל שריכוז מי החמצן יעלה. האם הוא ירד? כן. שאלת או אומרת? רגע, זה אמרנו ש... אנחנו מסתכלים עכשיו על המונה. המונה הוא מצב המחוזר, כלומר, אותה מי חמצן, והוא זה שמשתנה לי. כי המכנה זה החמצן, ואנחנו מניחים בגז הוא נמצא בריאקטיביות אחד. כלומר, ככל שנעלה את ריכוז היוני, ריכוז המי חמצן, הערך הזה, נכון, יגדל, כל זה יגדל, ויש שזה פה מינוס, זה אומר שהמתח של התא ילך ויקטן. כלומר, נקבל גרף הפוך, שככל שהריכוז עולה, המתח קטן. שאלות לגבי כל התרגיל הזה. איך אנחנו ממדלים לפי זה את הכמות של המי חמצן? לפי הריכוז? אז אנחנו, כמובן לפני כל חיישן, אנחנו עושים עקומת קיול, ועושים, בעצם לוקחים, מודדים את המערכת במרכוז, ריכוזים שונים של מי חמצן שאנחנו יודעים מה הריכוזים האלה, ועל פי זה בעצם מודדים את המתח של התא, ועושים עקומת קיול. דוגמה נוספת, אוקיי, סליחה, אני רצתי מהר מדי. עוד שאלות לגבי התרגיל הזה. משהו שלא מובן. אז דוגמה נוספת שאני רוצה להראות, היא, אוקיי, עכשיו אין לנו מי חמצן ו... כמו שאמרנו, אבל יש לנו שתי אלקטרודות, אותו אבץ ונחושת. כאשר נחושת זה הקתודה, איפה שהאלקטרונים מגיעים, איפה שתהליך החיזוק קורה, והאנודה זה האבץ, איפה שתהליך החמצון קורה. כלומר, הפעם אנחנו לא ממדלים רק אזור אחד שקורה, איפה שהמי חמצן, אלא בעצם שתי אלקטרודות עצמם משתתפות בתהליך. במקרה כזה, אותו EFSL,
שווה ל-appearance, האי סל הכולל שווה ל-0 סל בטין סדרתי, פחות 0.059 חלקי Z כפול log Q. ו-Q, זה אמרנו, המולקולות במקרה של המצב המחוזר, שזה הקופר, סוליד, והזינק 2 פלוס, נכון, זה לא המצב המחוזר, אבל זה בעצם המצב בתהליך של החיזור, חלקי המצב ההפוך שלהם בעצם המצב המחומצן. כלומר, החלק הימני של התהליך, חלק השמאלי של התהליך. ואנחנו מקבלים, ככל שהלוג, הערך, היחס הזה, הולך ועולה, כלומר, הערך הזה הולך וגדל, הוא מאוד קצת דומה למי חמצן שלנו. כלומר, שהשבר הזה הולך וגדל, המונה הולך וגדל, מקבלים ערך של המתח של התא הולך וקטן. אז רציתי לראות שזה התלות שנצפה למצוא עבור ריכוזים הולכים ועולים של מי חמצן, כלומר של הלוג ריכוזים של המי חמצן, נעשה קומת קיול עבור הלוג של המי חמצן, וממנו נקבל את המתח של התא, ואז אחר כך שנשתמש בביוסנסור הזה לנדוד מי חמצן, נסתכל איזה מתח יתקבל, ולפי זה נוכל לקבל איזה ריכוז מי חמצן יש. שאלות לגבי השקופית הזאת? כן, לא? אור, יש לך שאלה? התכוונו שזה ברור. אוקיי. טוב, הלאה. אז... עד עכשיו, דיברנו על תאים שנקראים תאים גלוונים או וולטאים. כלומר, תאים שיוצרים הפרש מתחים כתוצאה מתגובה ספונטנית, שמגיעה לשיווי משקל, שאנחנו מדברים את הפרש הפוטנציאלים. יש סוג נוסף של תאים, תא אלקטרוכימי, שנקרא תא אלקטרוליטי. כלומר, לא תמיד אנחנו נוכל לבוא ולמדוד תהליך ספונטני, ונרצה למדוד את התהליך ההפוך. במקרה כזה אנחנו מחברים איזשהו מקור מתח, שאם בתהליך הספונטני האלקטרונים היו זורמים מהקתודה לאנודה, עכשיו אנחנו מאלצים את האלקטרונים לזרום בכיוון ההפוך. עוד הפעם, במהלך ספונטני, זוכרים? האלקטרונים יזרמו, במקרה הזה, במהלך ספונטני יזרמו מהאלקטרודה הזאת לאלקטרודה הזאת, אבל אנחנו עכשיו רוצים לגרום לאלקטרונים לזרום בכיוון ההפוך, ולכן אנחנו עושים איזשהו מקור מתח. הנה, פה יש את דוגמה נוספת. האלקטרונים זורמים מהאנודה לקתודה, ועכשיו אנחנו רוצים אבל לגרום לתהליך שהאלקטרונים יזרמו מהקופר לאבץ. ולכן אנחנו עושים איזשהו מקור מתח שיאלץ את האלקטרונים לנוע בכיוון ההפוך, בכיוון הלא ספונטני. אוקיי. למשל, אלקטרוליזה של מים. אלקטרוליזה של מים, היא קורית בפוטנציאלים מאוד מאוד, בוא נגיד, בפוטנציאלים מאוד, לא ספונטני, יחס, מעבר,
תכף נעלה את זה שנייה מהטבלה. אלקטרוליזה של מים, כלומר מים שמתפרקים לחמצן באלקטרודה אחת, ובאלקטרודה שנייה, לא רשומנו, בעצם נוצר מימן. במצב כזה, אנחנו רואים שהפוטנציאל החציתה שלה, ה-standard reduction potential, הוא מאוד מאוד חיובי. כלומר, הסיכוי שהתהליך הזה יקרה, הוא מאוד מאוד גבוה, כלומר, הסיכוי שרוב המולקולות יהיו במצב של מים. עכשיו אנחנו רוצים אבל לבטא את האלקטרוכימי לגרום לכך שהמים יתפרקו לחמצן. או נגיד אנחנו רוצים להגיד למשל לייצר חמצן. במקרה כזה אנחנו נצטרך להפעיל מתח חשמלי שהוא יהיה הפוך בכיוונו ויותר גדול בגודלו מהערך הזה. בשביל לאלץ את האלקטרונים לזרום בכיוון ההפוך מהמי חמצן להתפרק לחמצן גזי. זה הכוונה האלקטרוליזה של מים. כאשר אנחנו מאלצים על ידי מקור מתח חיצוני, לאלקטרונים לזרום בכיוון הזה, והמים עצמם מתחמצנים ומתקבל חמצן גזי, ואלקטרונים בצד השני בעצם מחזרים את יוני המימן, את הפרוטונים, ויוצרים מימן גזי. כאשר אותו מקור מתח זה בעצם אותה אלקטרוכימי, ספונטני, גלווני או וולטאי, שמייצר מתח מסוים על פי הפרשי אלקטרון בתוכו עצמו. שאלות לגבי השקופית הזאת? כן, לא? אוקיי. איך אחרי זה מבצעים מדידה? מדידה של מה? אתם דוגמה יותר ספציפית. אנחנו לא רוצים למדוד אחרי זה כמה אלקטרונים עברו, דברים כאלה? אוקיי, אז בתא אלקטרוליטי אתה מתכוון, בטח. במקרה הזה אנחנו, זה תהליך שהוא לא ספונטני, אנחנו מודדים במקרה הזה, הנה, זה קשר למה שבתי אמרה, אנחנו מודדים זרם שמתקבל, לא הפרש פוטנציאלים, זרם שמתקבל, שאפשר לעשות קורלציה, לקייל את הזרם שמתקבל לכמות החמצן שמתקבלת. זה תהליך שנקרא אמפרומטריה, כלומר, מודדים זרם, אני לא נכנס לפה, אבל זה נמצא בעצם בספרות שאני נותן בהמשך, בספרות התומכת של הקורס. עוד שאלות? אוקיי. אז יש את המאמר הזה שאנחנו לא עוברים עליו, אני ממליץ מאוד לקרוא. במילה אחת, המטרה שלו זה בגלל שעושים ריסייקלינג למים, או טכנון לשתן, של אסטרונאוטים בשביל שאחרי זה יהיה אפשר לשתות אותם, הם רוצים איזשהו חיישן, איזשהו מבדל השוואה שתוכל לבדוק את רמות המלחים. אז הם עושים את זה בצורת מאוד יפה, שהדגימה עוברת, יש שלושה חיישנים לשלושת האיונים השונים, והמדידה עצמה מתבססת על סמך אותו הפרש פוטנציאלים כמו שלמדנו עד עכשיו. מדידים את ההפרש פוטנציאל ביחס לאיזשהו אלקטרולית ייחוס שמצאת כאן. אז אתם מוזמנים להיכנס ולהסתכל על המאמר. והמטרה היום, לפני שנכנס לסיכום עצמו, המטרה הייתה לבוא ולהבין את הבסיס של תהליכים אלקטרוכימיים, כדי שעכשיו
בשיעור הבא אנחנו נוכל לבוא ולהסתכל על דוגמאות ספציפיות, שאחת מהן גם קשורה לדוגמה שאיך מודדים זרם, כדי שתבינו איך אפשר עכשיו לבוא ולעשות את אותה הפרדה בין הרקע תיאורטי, לאיך עכשיו אפשר להשתמש בו בשביל למדוד מי חמצן. אז בשיעור הבא אני אראה יותר ויותר דוגמאות כאלה, איך אנחנו מקשרים את הרקע תיאורטי למדידה של ביוסנסור מסוים, קיים. בגלל הפעת הזמן אנחנו נדלג על הסאמרי, אתם מוזמנים לראות אם אתם יודעים את התשובה הנכונה, מסומנת, תשובה אחת. וזהו, פה אנחנו מסיימים את ההרצאה. אם יש עוד שאלות, אני יודע שחומר שהוא קצת דחוס, אם יש שאלות, אתם מוזמנים לשאול בפורום, וזהו, ניפגש שבוע הבא. תודה רבה. עכשיו, אם יש שאלות, אתם מזמינים שלו לעכשיו. אם לא, אז ניפגש שבוע הבא. דורון.